בואו, קומו, בואו נעזוב את המסך, בואו נחזור למציאות. בואו נתאחד. תכניסו לכם דבר טוב טוב לראש, אף אחד לא דואג לנו, אף אחד מעולם לא דאג לנו. בואו נלך על הפוך על הפוך, על סאטירה, על פרודיה. הממשל, הממסד, הממשלה תמיד אומרת את האמת, נכון? הממשל תמיד דאג לנו פה במדינת ישראל. הממשל תמיד רצה בטובתנו. משרד הבריאות וכל הגופים באמת דואגים לעם, באמת אכפת להם ממכם. תמיד. הפוליטיקאים אף פעם לא משקרים, הם תמיד אומרים את האמת. הם תמיד פועלים לטובת העם. תגידו לי, את מי אתם משקרים? אתם יודעים את מי אתם משקרים. אתם משקרים את עצמכם, אותנו. אין סוף לפרטים של הסיפור הזה. אני מדבר על הסיפור, על השקר הכי גדול בהיסטוריה האנושית. הכי גדול. אין סיפור יותר גדול מזה. אין, לא קיים. אנשים שנמצאים עמוק בתוך המידע כמוני, מבינים בדיוק על מה אני מדבר. ועכשיו, כל פעם שהם עושים עוד צעד, יותר ויותר אנשים מתעוררים אל האמת. תודה לאל. ככל שיענונו כן ירבה וכן יפרוץ. עם ישראל, ישר אל. אז כן, חברים, זה קריאה לפעולה. זה קריאה לכל אחד מאיתנו לקום, להזיז את התחת שלו, להתחיל להתאחד עם עוד אנשים שמבינים מה קורה, ולהתחיל לחשוב על פתרונות. ובואו אני אספר לכם. כמספר האנשים, מספר הפתרונות. אני בן אדם שכל תכליתו יצירה, אז יש לי מיליון פתרונות. אני בטוח שגם לכם יש מיליון. זה הזמן. זה הזמן, חברים. אנחנו מעבר כבר לשעת חירום, אנחנו כבר מעבר לזמן פציעות. עוד שנייה לא יהיה עולם, עוד שנייה לא תישאר מדינה, עוד שנייה הכל קורס. עוד שנייה אנשים פה יוצאים לרחובות באטרף של רעב ושל אבטלה ושל מה שאתם לא רוצים. עוד דקה, עוד דקה זה קורה וזה כבר התחיל לקרות. אז מה אתם מחכים שזה יגיע אליכם? שנהיה על הקצה? שנתחיל פה לרדוף אחרי מזון וכל הדברים הבסיסיים? למה אנחנו מחכים? יושבים בצד, מאמינים לממשלה, מקשיבים לחוקים, כן, להוראות, להנחיות, תישארו בבית. הכל בסדר, מטפלים בכם, דואגים לכם. חבר'ה, אני לא יודע איך זה יקרה, אבל אני יודע שבסוף הטוב מנצח. כמה זמן זה ייקח וכמה אנחנו נסבול עד שזה יקרה, זה אך ורק בידיים שלנו. אך ורק בידיים שלנו. ואם אנחנו לא נקום ולא נעשה משהו, המצב הולך להידרדר. כן, ואם מישהו, אתם, לא, רובכם לא מבינים על מה אני מדבר בכלל אולי. אנחנו עומדים לפני סוג של שואה. שואה אנושית, מתוכננת, מבוימת, מהונדסת לפרטי פרטים. פי מיליון יותר מתוחכמת מהשואה הקודמת שהייתה ביהודי אירופה. אז סליחה על המילים המפוצצות ועל הפרובוקציה, ומי שחושב שאני משוגע ולא מבין בכלל על מה אני מדבר, מוזמן לא להקשיב, או מוזמן להתחיל לחקור את המציאות באמת. לא את השקרים שמספרים לנו דרך המיינסטרים מדיה. ולשמחתי יש עוד מיליונים, מיליונים שמחזיקים באותה דעה בדיוק כמוני מסביב לעולם. אני לא המשוגע היחיד שצועק כבר 10 שנים זאב זאב, הרבה יותר מ10 שנים. אני לא המשוגע היחיד שצועק המלך הוא עירום, כולכם יודעים את זה, כולכם יודעים את זה. ובואו נעשה רגע איזה נקודה קטנה, ההבדל המרכזי בין בן אדם כמוני לבין אדם הממוצע ברחוב, זה שהאדם הממוצע ברחוב, הוא מבין שהמדינה מושחתת והכל פה ממש לא בסדר ורפובליקת בננות. אז אנשי הקונספירציה והמידע האמיתי, בסך הכל אומרים שאותו דבר קורה גם בגלובלי. זה כל ההבדל. זה כל ההבדל. שעושים עלינו קשירת קשר, עושים עלינו קומבינה, מחרטטים אותנו לאורך כל ההיסטוריה, ואותו שחיתות שקורית בממסד שלנו, בראש הפירמידה הישראלית, אותו דבר קורה גם ברמה העולמית. ואין פה עכשיו עניין להיכנס למי זה, זה לא משנה מי זה. האילומינטי, הבונים החופשי, זה לא משנה הפרטים, זה לא מעניין. אני חקרתי את המחקר הזה, 15 שנה ירדתי לתוך לב המפלצת, ללב המאפליה,
אל המקומות הכי אפלים שאתם יכולים לדמיין. למה? כדי ללמוד עם מה אני מתמודד. כדי להכיר את הרוע הזה. בסוף הפירמידה, בקצה שלה, יש רוע טהור, שלא רוצה בטובתכם, אלא רוצה לשעבד ולהשמיד אתכם. זה כל מה שאתם צריכים לדעת. זה הכל. זה נשמע לכם מופרך והזוי שרוצים להשמיד את האנושות ורוצים לצמצם אותנו ורוצים לפגוע בנו. זה בסדר, זה נשמע הזוי למי שלא מבין את מה קורה באמת, זה טבעי. זה באמת עלול להישמע הזוי. אבל מי שמכיר את הפרטים, מי שמכיר את המידע, מי שמבין מה קורה במציאות באמת, ולא מה שמספרים לו במיינסטרים מידיה, לא. לא תמצאו את האמת בחדשות ולא תמצאו את זה בטלוויזיה ולא בשום ערוץ שנשלט. וכן, יש היום בודדים, בודדים בעולם הערוצים שהם באמת עיתונות חופשית ואמיתית, ולא מונעת מאינטרסים של כוח ותאגידים וכל אלה שלמעלה בפירמידה. אז חבר'ה, תתעוררו. לא יהיה פה כלום אם אנחנו לא נתעורר ונעשה משהו. ואם אני טועה, הלוואי שאני טועה. הלוואי, אמן. אמן שכל מה שאני חוקר ועוד מיליונים כמוני בעולם טועים, הלוואי. אני מעדיף, אנחנו מעדיפים שתצחקו עלינו ותגידו שאנחנו עזועים, מאשר שמה שאנחנו מדברים עליו כל השנים יתרחש במציאות. אבל עכשיו? עכשיו זה קורה. עכשיו זה קורה. כוחות האופל עשו מהלך מאוד רציני. עוד מהלך, זה לא משהו חדש. המצב שקיים זה בדיוק כמו המצב הקודם, רק יותר קיצוני. כבר לפני זה הייתה פה דיקטטורה, כבר לפני זה עקבו אחרי כולנו בטלפונים ובאינטרנט. המזומן התחיל להיעלם למי שלא שם לב. אנחנו באח הגדול, אנחנו עבדים. האירוניה שכל שנה אנחנו שרים עבדים היינו עתה בני חורין. והשנה האירוניה הייתה יותר גדולה. כי השנה אשכרה היינו ליטרלי בתוך הכלא. ואיפה הכלא נמצא? פה. בתודעה. זה הקרב. זה למה הם שולטים בכל ערוצי התקשורת. פה נמצא הכלא. אני מזכיר לכם עובדות יבשות. אנחנו ה-99%, אתם קולטים? 1% של אנשים מנהל את העולם, שולט בנו. המלך אמר להיכנס הביתה וכולם נכנסו הביתה. המלך אמר. מאוד פשוט. בלי אלימות, בלי משטרה. המלך אמר, יש וירוס, יש מגפה, כנסו הביתה. וכל העולם נכנס הביתה. אבל לשמחתנו יש גם אנשים שהם לא כבשים, שהם לא חיים באוטומט, שיש להם קצת שכל, שהם מפעילים חשיבה ביקורתית, שהם עושים אחד ועוד אחד, שהם רואים את התמונה הגדולה של מה באמת קורה. והם לא ילכו כצון לתווך, כמו כל הכבשים. וכן, תמיד לאורך ההיסטוריה הייתה קבוצה אחת קטנה של שליטים ו-99% נשלטים. תמיד לאורך ההיסטוריה הייתה קבוצה אחת קטנה של אנשים מודעים ומוארים, וכל השאר ישנים עמוק עמוק בתוך המערה של אפלטון. מסתכלים על הטלוויזיה. אגב, מה זה טלוויז'ן? טל-אוויז'ן. בתור אחד ש-15 שנה בעניינים אני יכול לדבר איתכם על כל פרט במטריקס, על מה שאתם לא רוצים. אין איזה סוף. אין איזה סוף הרי, לפרטים ולמידע ולכמות שיש. למה? כי זה המטריקס, זה המציאות שלנו. אז אנחנו לא ניכנס לפרטים, כי זה לא הזמן עכשיו. הזמן מאוד מאוד קצר, חברים. הזמן מאוד קצר, עוד מעט לא יהיה לנו בכלל מה להציל. זה הזמן להתעורר, זה הזמן לפעול, זה הזמן להזיז את התחת, זה הזמן להתאחד. זה הזמן לקחת את המדינה ואת העולם חזרה לידיים שלנו. אנחנו העם, אנחנו ה-99%. אני אתן לכם דוגמה אחת קטנה למעשה. ב-2011, 500,000 איש יצאו לכיכר מלכי ישראל, לכיכר רבין, כדי להגיד למלך די, עד פה, נסחפת. 2,000,000 איש ישבו בבית וחשבו כמוהם ולא תרחו לצאת לכיכר. אוקיי? תחשבו שאנחנו רק מתאחדים ומתחילים בחרם צרכני. לא אלים, לא כלום. לא לשרוף בנקים, לא כלום, פשוט, חרם צרכני. הם רואים אותנו בתור שקל, בתור צרכנים, אנחנו צרכנים. חודש אחד לא צורכים תנובה. כל חודש מחרימים תאגיד אחר, מהגדולים, במזון, בדלק, במה שאתם לא רוצים. אתם יודעים איזה פגיעה זה ייתן להם בכיס? למה באמריקה ואירופה ושאר מקומות שמרימים את מחירי הביסלי,
עושים חרם צרכני והכל מסתדר? כי הם מאוחדים. כל העניין זה אחדות, חבר'ה, זה הזמן לשים את כל המחלוקות בצד בינינו. אתם לא מבינים שגם כל החיים דואגים לשסע אותנו אחד בשני? רוצים שתחשבו שהאויב זה הערבי, הדוס, השוודי, האלה, האחרים? אם אתם לא הבנתם, האויב היחיד של האדם זאת הממשלה. זה האויב היחיד שקיים פה, האויב שגורם לכל הבלבולי שכל והזיהום מוח והשקרים האלה. ושאתם תחשבו שהאויב זה הדוסים, האויב זה הערבים, האויב זה פה, האויב זה שם. כן, יש בעיה עם הערבים, אבל זה משהו אחר. אנחנו לא נכנסים לזה עכשיו. האויב היחיד של האדם, החופשי, זאת הממשלה. וכשהעם התחיל להבין את זה, אני מקווה שהוא יתעורר בזמן. כן. כן, כן, כן. אני יודע שגם החלום הזה נראה לכם בלתי הגיוני, בלתי אפשרי. למרות שכולנו חולמים את אותו חלום. כולנו הקשבנו לאריק איינשטיין שר, אני ואתה נשנה את העולם, אמרו את זה פאקינג קודם לפניי. זה לא משנה. זה לא משנה שאמרו את זה קודם. אז החלום הישן הזה על חיים בשפיות, בהרמוניה, על אנושות שהיא לא משועבדת, הוא חלום מאוד מאוד ישן אצל כל אדם. ורבים מאיתנו הפסיקו להאמין שהוא בכלל יכול להתקיים. למה? כי תמיד הדברים היו ככה. תמיד הדברים היו ככה, משחר ההיסטוריה האנושית. קבוצה קטנה של שליטים שמנצלים את כולם. אנחנו בעצם הרי בטריות של האליטות. למי שראה את הסרט המטריקס. אני לא יודע אם נצליח להגיע לאיזה מצב כזה אוטופי, וזה גם לא משנה. מה שמשנה זה שנצליח למנוע את האסון הזה שמגיע עכשיו. את השואה הזאת שמגיעה עלינו. שנתעורר. ואני מדבר על כל הפרטים. תודה לזכור. אני מדבר על הכל. זה ה-G5, החיסונים, הכלורופיל במים, הקמטרלס באוויר. אין סוף לפרטים. עכשיו משתילים מערכות זיהוי פנים בבתי הספר. אתם לא יודעים מה ה-G5 הולך לעשות לנו. גם אני לא יודע. אני גם לא רוצה לדעת. אז אפשר לדבר על כל המיליון מיליון פרטים שקורים פה, על כל השקרים שמקיפים את החיים שלנו. אבל חבר'ה, בלי פעולה, שום דבר לא ישתנה. המצב ילך וידרדר, ואנחנו נשאר בכלא שאנחנו נמצאים בו, והמצב רק יחמיר. והפיקוח והשליטה, והאח הגדול ייכנס לנו עמוק עמוק בתוך התחת של השושנה, שהוא כבר שמה. אתם מבינים אותי? אני יודע שחלקכם מבינים אותי. פעם כל פוסט שלי בפייסבוק היה מגיע לאלפי צפיות, לפחות מאות. הייתי מלך הפייסבוק לפני 5 שנים. לשמחתי חתכתי מהעולם, אז התרחקתי ממנו. כי יש שם הרבה זיהום מוח בלתי עזבו. אז גם אם הפוסט הזה יגיע לארבעה אנשים או לשתי אנשים שמבינים על מה אני מדבר ויגע להם בלב, כמו האמנות שאני עושה, זה כל התכלית. כל אחד עושה את תפקידו בסימפוניה האלוהית של החיים. עשו את הברכה עם ישראל. אני מזכיר לכם באיזה זמנים אנחנו עכשיו. לפני יומיים היה חג החירות. היינו בכלא. היום זה יום העצמאות. עצמאות, אה? זה לא להאמין כמה אירוניה יש בשמות האלה. וכמובן לא נשכח את יום הזיכרון לשואה, ולא נשכח את יום הזיכרון לגבורה, תעשיית המלחמות, תעשיית המוות. כן, זה נושא רגיש, אני יודע. והדברים שאני אומר עלולים מאוד לקומם כמה אנשים, ובאמת הרבה אנשים מדהימים נהרגו. כדי שאנחנו נוכל לחיות במדינה הזאת, נתנו את חייהם. אגב, אתם יודעים למה, ישבתי עם חבר, הוא הסביר לי, למה המתים, למה הטובים מתים קודם? כי הם אלה שמסתערים. הם אלה שיש את הסכנה, הם לא מפחדים, הם הולכים. כל השאר מפחדים, הולכים אחורה, לא רוצים להיפגע. אז זה למה שיש מצב קרב, הטובים באמת הולכים קודם. חברים, אני בדרך כלל בן אדם מלא הומור ומלא יצירתיה וצחוק ואירוניה וקומדיה ופרודיה ורב אומן אמיתי. אבל אני גם אחד שלא יכול.
לתת לטמטום הזה ולאיוולת ולפחד ולשקר לנצח. אני חייב לעמוד כאן ולהגיד מילה, כמו שאני עושה עכשיו. אני מקווה שתשמעו את המילה הזאת. למי שזה פורט לו על מיתר בלב, אז קדימה, והזמן נתאחד. עשו את הברכה עם ישראל. אני הייתי שירן, פה מאחור הזה בית הפנטם, מקום חלום ליוצרים, יצירה ואומנות. מוזמנים באהבה. Stay in love, stay alive. צ'או.